פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בלק, היא פרשה שאין בה מצוות, אבל הרבה לימודים יש בפרשה הזו, כולל עניינים הקשורים לביאת משיח, כפי שמביא הרמב״ם. חז"ל בגמרא במסכת ברכות בדף י"ב אומרת הגמרא שאלמלא טורח ציבור היינו קוראים בכל יום בקריאת שמע פסוקים מנבואת בלעם. אמר רבי אבהו בזוטרתי, אמר רבי יהודה בר זבידה, ביקשו לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע, ומפני מה לא קבעוה? מפני טורח ציבור. מה הייתה מה? מה הסיבה שרצו לקרוא את זה בקריאת שמע? אילמה משום דכתיב בה אל מוציאה ממצרים, אם בגלל שמאזכירים שם עניין יציאת מצרים, לימה פרשת ריבית ופרשת משקולות, גם כתוב בהם יציאת מצרים. אלא אמר רבי יוסי בר אבין, משום דכתיב בה היקרא, קרא שכב כארי וכלבי מי יקימנו. קרא שכב כארי, הכוונה לבשוכבך, וכלבי מי יקימנו, הכוונה לאובקומך. אז יש לנו קרן רמז לעניין של קריאת שמע בשוכבך ובקומך. אז אלמלא טורח ציבור, היינו מוסיפים גם את הפסוקים האלה בקריאת שמע, פסוקים שנאמרו מפיו של בלעם. הגמרא במסכת בבא בסרא בדף י"ד אומרת הגמרא, משה כתב ספרו ופרשת בלעם. כבר עסקנו בשנים עבר ומה פירוש הדבר, משה כתב ספרו ופרשת בלעם. אם משה רבינו כתב ספרו, אז הוא כתב את כל התורה, כולל פרשת בלעם. במה פרשת בלעם מתייחדת שמופיעה באופן נפרד? אז ישנם כמה וכמה ביאורים, עסקנו בזה בעבר, רק נקודה אחת. כותב הריטבו, בביאור דברי הגמרא, כותב הריטבה, שמשה רבינו כתב ספר מיוחד על בלעם הרשע. כמו שאברהם אבינו כתב ספר על עבודה זרה, והגמרא אומרת שהיו בספר הזה 400 פרקים, כך כתב משה רבינו ספר על בלעם, והספר הזה לא נמצא בידינו. אבל זה מה שהגמרא מתכוונת, שמשה רבינו כתב ספרו ופרשת בלעם. אנחנו היום בעזרת השם נעסוק בנושא שקשור לאחד מהפסוקים שקשורים לנבואת בלעם, ואיתו בעזרת השם נרחיב. אבל לפני שנגיע אל הפסוק הזה, צריך להקדים כמה הקדמות. כולנו יודעים שבלעם הרשע היה כנגד משה רבינו מצד הטומאה. חז"ל דורשים, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם, ומה הניעו בלעם? כמו שיש למשה רבינו מצד הקדושה, יש לבלעם מצד הטומאה. וחז"ל כבר שואלים, מופיע באליהו רבה פרק חו"ו, בתנחומה, בילקוט שמעוני, כולם שואלים, מה פתאום הקדוש ברוך הוא העמיד נביא בסדר גודל כזה שווה למשה רבינו לאומות העולם? היו נביאים לאומות העולם, אבל לא בסדר גודל הזה. חז"ל אומרים שהיו שלושת ראי איוב היו נחשבים כנביאים, האבא של בלעם, באור, גם כן היה נביא, ועוד נביאים שנמנו לאומות העולם, אבל אף אחד לא היה בשווה ערך למשה רבינו. חז"ל אומרים, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם, ומה הניעו בלעם? מה פתאום הקדוש ברוך הוא העמיד נביא ברמה כזאת? אומרים חז"ל, לא הניח הקדוש ברוך הוא דבר בעולם שלא גילה לבלעם. מפני מה? מפני שעתידים כל אומות העולם לומר לפניו, ריבונו של עולם, אילו נתת לנו נביא כמשה רבינו, היינו מקבלים תורתך. הם היו טוענים, היית מנתן לנו נביא בסדר גודל של משה רבינו, היינו מקבלים את התורה. וכדי שלא ייתנו את הטענה הזאת, נתן להם הקדוש ברוך הוא נביא, שחז"ל אומרים שהוא שווה בדברים מסוימים לנבואת משה. חז"ל בתנחומה, באות א' בפרשה, וכך מופיע במדבר הבא, פרשה כ', אות א', הצור תמים פועלו, שלא הניח הקדוש ברוך הוא פתחון פה לאומות העולם, לעתיד לבוא לומר אתה רחקתנו. שאומות העולם לא יוציאו מילה מהפה שלהם להגיד, ריבונו של עולם זרקת אותנו. כיוצא בו העמיד משה לישראל שהיה מדבר עמו כל זמן שירצה, והעמיד את בלעם לאומות העולם כדי שידבר עמו בכל זמן שירצה.
אומר המדרש, ראו מה בין נביאי ישראל לנביאי אומות העולם. נביאי ישראל מזהירים את האומה על העבירות. נביאי עם ישראל מזהירים את עם ישראל שלא יעברו עבירות. ונביא שעמד לאומות העולם, לא רק שהוא לא מזהיר את האומות שלא יעברו עבירות, הוא מעמיד פרצה כדי להחתיא את עם ישראל בעבירות. ולא עוד אומר המדרש, אלא כל הנביאים היו במידת הרחמים על ישראל ועל אומות העולם. הקדוש ברוך הוא שולח את יונה לנינווה. מה יש לו לחפש בנינווה? נינווה זה אומות העולם. הקדוש ברוך הוא שולח נביאים שיעוררו גם את אומות העולם. וזה בלעם האכזרי עמד לעקור אומה שלמה על חינם על לא דבר. לכך נכתבה פרשת בלעם להודיע, למה סילק הקדוש ברוך הוא רוח הקודש מאומות העולם, שזה עמד וראה מה עשה. עכשיו אתה שואל למה הקדוש ברוך הוא לא נותן להם יותר נביאים? הנה בוא תראה, נתתי להם נביא בסדר גודל של משה רבינו, תראה מה הוא עשה לעם ישראל, תראה מה הוא חולל, איזה תומה הוא הכניס בעולם. אז הקדוש ברוך הוא הפסיק לתת נביאים לאומות העולם. כולנו יודעים את העצה הנוראה שנתן בלעם לבלק. לאחר שהוא ראה שהקללות לא עולה בידו לקלל את ישראל, הוא אומר לו, מה אני יכול לעשות? אני מנסה לקלל ולא עולה בידי. מה עקוב לא כבוקל ומה אזום לא זעם השם, הקדוש ברוך הוא גם לא כועס באותם ימים, ולא עולה בידי. אז הוא בא ומתן לו את העצה להחתיא את עם ישראל בזנות. והגמרא במסכת סנהדרין, בדף קו"ו, מביאים חז"ל את הדרך שבה ניסו והצליחו בלק ובלעם להחתיא את ישראל. אמר להם בלעם, אלוקיהם של אלו שונא זימה, והם מתעבים לכלי פשתן. הקדוש ברוך הוא, הדבר שמרחיק אותו מעם ישראל, אף על פי שכתוב השוכן איתם בתוך תומותם, אבל ברגע שזה מגיע לעניין של עיירות, בעיריות, אומרים חז"ל, אם יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, השוכן איתם בתוך תומותם, אבל בנושא שקשור להרייס, הקדוש ברוך הוא עוזב. אלוקיהם של אלו שונא זימה, אבל עם ישראל מתעווה לפשתן. עם ישראל יש לו חיבה מיוחדת לכלי פשתן, לא נעמוד בזה כרגע, זה נושא בפני עצמו מאוד מעניין. צריך לדעת שבכמה וכמה מפרשים מדברים על הפשתן כדבר שמונע את האפשרות לתת עין הרע ביהודי אם הוא עטוף בפשתן. ידוע לכולם שנפטרים, יש מעלה יתרה שהתכריכים יהיו עשויים מפשתן, כי זה מונע ממזיקים לפגוע באדם. אלה דברים שאני, המקורות של זה בדברי קבלה, אבל זה מה שכתוב. ועם ישראל מתעבים לפשתן, אמר להם, בוא ניתן לכם עיצה כיצד להחתיא אותם. אמר להם, תעשה דוכנים של פשתן, עם ישראל יצאו לטייל, ברגע שיצאו לטייל תעמיד זקנות מבחוץ וצעירות מבפנים, והם ישקו אותם ביין, ועדיין לא נאסר יין של נוכרים, וברגע שישקו אותם ביין, והראש שלהם היה סחרחר, הם טבעו את הנערות לדבר עבירה, אמרו להם, קודם כל תעשו את הסרכים שלכם על הפאור, הם פערו את עצמם על אותו פסל, גם עבדו לבעל פאור וגם חטאו בזנות, וכולנו יודעים מה היה בסוף. על פי מה שידוע לנו, מה שכתוב בתורה, חוץ מזמרי בן סלו וכוסבי בצור, שפנחס הרג אותם באמצעות הרומח, אנחנו יודעים שבמגפה מתו 24,000. אבל חוץ מהמגפה, שמתו 24,000, צריכים לדעת דבר שאני חושב שרוב הציבור לא מודע אליו. בכל אופן, בכמה מקומות שאמרתי את הדברים האלה, כולם אמרו לי, מאיפה אתה לוקח את זה? זה רש"י מפורש, רק צריכים ללמוד חז"ל. כתוב בפסוק, בפרק חפי, ויצמד ישראל לבעל פאור, ויחרף השם במושבי ישראל. ויאמר השם אל משה, קח את כל ראשי העם, והוקע אותם להשם נגד השמש, וישוב חרון אף השם מישראל. ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פאור. כמה אנשים היו כאן? אמרו, הרגו. כל אחד משופטי ישראל הרג שני אנשים, כך כותב רש"י. אמר הקדוש ברוך הוא, קח את ראשי העם, לשפוט את העובדים לפאור, והוקע אותם, את העובדים לפאור. ומה צריך לעשות? נגד השמש, לעיני כל.
ומדרש אגדה, מה שכתוב במדרש תנחומה, השמש מודיעה את החוטים, הענן התקפל, והחמה הייתה זורחת על אותו חוטה, ואז ידעו שהוא חטא בבעל פאור, והרגו אותו. כמה אנשים הרגו הדיינים? אומר משה רבינו, ויאמר משה אל שופטי ישראל, כל אחד משופטי ישראל הורג שני אנשים, הרגו איש, אחד מהסנהדרין, הורג אנשים, הורג שני אנשים. אומר רש"י, כמה אנשים היו בדייני ישראל? אומר רש"י, 8,000. 88,000 דיינים היו בעם ישראל. אם 88,000 דיינים היו בעם ישראל, וכל אחד הורג מהם שתיים, אז מתו 176,000 איש רק מדייני ישראל. תוסיף לזה 24,000 שמתו במגפה, הגענו ל-200,000 איש שנהרגו בגלל החטא של בעל פאור והשיטים. הדברים האלה של רש"י לכאורה לא מסתדרים עם דברי גמרא, והרמב"ן כבר מאיר במקום. הרמב"ן אומר, ולא הבינותי זה, הרמב"ן אומר, כי רש"י כותב בגמרא בסנהדרין, כתוב שהיו 80,000 ו-8,000. כותב הרמב"ן ששם לא כתוב ככה, שם כתוב משהו אחר, שם כתוב שהיו 78,600. כך כתוב בגמרא, והאמת היא שזה גם ירושלמי, אבל המספרים הם לא בהבדלים עצומים כל כך, כי גם אליבא דה הרמב"ן, שהיה סכום של דייני ישראל, היו 70,000 ו-8,600, וכל אחד מהם רק שתיים, אז במקום 176,000, יש לך 157,200. תוסיף לזה עוד 24,000, הגעת לחשבון של 182,200. זאת אומרת, גם אליבא דה רש"י שזה 200,000, גם אליבא דה הרמב"ן שזה 182,000, מדובר כאן בשליש מעם ישראל. שליש מהאנשים מבני 20 עד גיל 60. יכול להיות שאלה שנהרגו היו יותר מגיל 60, יכול להיות שאנשים היו פחות מגיל 20, אבל מדובר כאן בכמות ששווה ל-180,000. בעדת קורח מתו בכל העניין בקרוב ל-15,000. במעשה חטא השיטים, 14,700 במגפה, תוסיפו על זה 250 מקטירי קטורת, הגעתם ל-14,950, זה פחות או יותר המספר. כאן מדובר בין רש"י ובין הרמב"ן, או ב-182,000 או ב-200,000. הירושלמי כותב במפורש, כותב הירושלמי פרק חלק, פרק י' הלכה ב', וכמה הם שופטי ישראל, 7,000 ו-8,600, אמרו להם, כל אחד מנכון יקטלון טריין, כל אחד ממכם הורג שתיים. נמצאו ההרוגים, כותב הירושלמי, 15,000 ו-7,200. אומר הירושלמי במפורש, 157,200 איש נהרגו בחטא השיטים. יוצא שלקלל הוא לא הצליח, אבל לגרום לכך ששליש מעם ישראל ימותו בחטא הזה, זה הוא כן הצליח. היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת שקשורה לפרשה הזאת, וממנה בעזרת השם להתחיל להיכנס לעומק הפסוק. לאחר שהקדוש ברוך הוא מתיר לבלעם ללכת אל בלק, הקדוש ברוך הוא בורא יצירה מיוחדת, שהמשנה באבות מגלה לנו שהיא נבראה בערב שבת בין השמשות, וזה פי האתון. ויחרף השם כי הולכו, ויתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו עמו. ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך, ותלך בשדה, ויך בלעם את האתון להטותה הדרך. הפעם הראשונה האתון נכנסת לתוך שדה, הוא נותן לה מכה להחזיר אותה בחזרה למסלול. ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה. ותרא האתון את מלאך השם, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להכותה. בפעם הראשונה היא ירדה ונכנסה בתוך שדה, קיבלה מכות, חזרה בחזרה למסלול. בפעם הראשונה היא כבר משפשפת את הרגל של בלעם, בפעם השנייה, ולוחצת את רגלו אל קיר, ובעצם רגלו נמעכת שם. אבל מהצד השני לא קרה לרגל של בלעם כלום, הוא נפגע רק ברגל אחת. אומרת התורה,
ויוסף מלאך השם עבור ויעמוד במקום צר אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. עכשיו הוא הגיע למקום שאין פנייה לא ימינה ולא שמאלה. ותראה האתון את מלאך השם ותרבץ תחת בלעם, ויחר אב בלעם ויח את האתון במקל. שלוש פעמים עושה לו האתון בעיות, ואז היא פותחת את הפה ומדברת. ויפתח השם את פי האתון ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי הכיתני זה שלוש רגלים? אומר כאן רש"י, למה היא משתמשת במילה זה שלוש רגלים, והיא לא משתמשת במילה זה שלוש פעמים? רמז לו, אתה מבקש לעקור אומה החוגגת שלוש רגלים? אתה הולך לעקור את עם ישראל שחוגג שלוש רגלים? וכמדומני שבשנים עברו עמדנו על עניין שלושת הרגלים כנגד קנאה, תאווה וכבוד. אנחנו לא חוזרים על מה שאמרנו, ננסה ללכת בקו אחר לגמרי. ומדרש אגדה אומר רש"י, מה ראה לעמוד בשלושה מקומות? סימן אבות הראו. אותו אתון, אותה אתון שעצרה בשלוש מקומות, רמזה לו סימני אבות. מה הם סימני האבות ועל מה מדובר? כדי להבין את סימני האבות צריכים ללמוד מדרש חז"ל, מופיע גם ברבא וגם בתנחומה. אומר המדרש, אני לא אקריא אותו בפנים כי הוא מדרש ארוך, נאמר אותו רק בעל פה. האתון אמרה לו בפעם הראשונה שהיא ירדה לשדה, בשדה יש מעבר גם מימין וגם משמאל. הוא לא הגיע למקום שהוא מבוי סתום. יש מעבר גם מימין וגם משמאל, הוא רק נכנס לתוך שדה, זה לא הדרך. בפעם השנייה היא עוברת במקום ולוחצת את הרגל שלו אל הקיר. רק רגל אחת נלחצה, בצד השני הוא פתוח. בפעם השלישית הוא הגיע למבוי סתום, שזה מקום צר שאין דרך לפנות לא ימין ולא שמאל. אומר המדרש, האתון רצה לרמוז לו דבר נפלא. אם אתה רוצה לקלל את בניו של אברהם אבינו, יש לה כללה על מה שתחול. למה? כי גם מצד ימין וגם מצד שמאל לאברהם אבינו הכללה יש לה על מה לחול. כי מצד אחד לאברהם אבינו יש בני ישמעאל, ומהצד השני יש לו בני קטורה, אז זה יכול לחול משני הצדדים. בפעם השנייה אומרת לו האתון, אם אתה מתכוון לקלל את בניו של יצחק אבינו, הכללה לא יכולה להיתפס רק בצד אחד. בצד השני זה סגור, היא מועכת לו את הרגל לקיר, אז איזה צד אתה יכול לקלל? את הצד השני. מהו הצד השני? אתה יכול לקלל את בניו של יצחק רק מכיוון אחד, וזה עשיו. את הצד של עשיו אתה יכול לקלל. ולכן את הצד של יעקב, היא מוחצת לו את הקיר, שם אתה לא יכול לגעת. מגיעים למשעול צר, שאין דרך לפנות ימין ושמאל, אומר המדרש, זה בניו של יעקב אבינו. מיטתו שלמה, 12 ילדים, כולם קדושים וטהורים, אין דרך לפנות ימין ושמאל, אתה לא יכול להיכנס לא מצד ימין ולא מצד שמאל. הכל סגור מכל הכיוונים. ממשיך המדרש ואומר, בפעם הראשונה נתן לה מכות עם שוט, בפעם השנייה עם שוט, בפעם השלישית הוא לקח מקל. למה? אומר המדרש, על ביזיון שביזתה אותו, אומר הרשש בביאור המדרש, לכן הוא לקח מקל מלשון מקלה אבי ואמו. בא רבנו יואל ואומר, אמרה האתון, אתה בפעם הראשונה רוצה לקלל כנגד אברהם אבינו, ירדתי לתוך השדה. הפעם השנייה את יצחק אבינו במשעול הכרמים, אז לחצתי אותך אל הקיר כדי שתדע שאת הצד של יעקב אי אפשר לקלל. כשאתה הולך לקלל את בניו של יעקב, שם הכללה לא תיכנס. כי ביעקב מיטתו שלמה ולא תוכל לפגוע בו. אמר לה בלעם, אם את כך מדברת שיעקב אי אפשר לפגוע בו, אז אני אתן לך מכות של מקל שהוא כנגד יעקב אבינו. כי יעקב אבינו נאמר בו, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. אם את מדברת על יעקב, תקבלי מכות של יעקב. יעקב אבינו מכה עם מקל, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, באותו כלי שהשתמש יעקב אבינו, וזה המקל, תקבלי את המכות. באים חז"ל במדרש תנחומה, בפרשת ויצא אות י"ג, ושואלים חז"ל, מה זה, לאיזה קיר נלחצה האתון? היא לחצה את הרגל שלו, על איזה קיר מדובר. אומר המדרש, מופיע גם כאן בתרגום יונוסם בן עוזיאל. אומר המדרש תנחומה, עד הגל הזה, זהו שאמר הכתוב, ותלחץ רגל בלעם אל הקיר. הגל הוא הקיר.
לפי שעבר בלעם את השבועה שנשבע ליעקב, שנאמר אם לא תעבור את הגל הזה ואת המצבה הזאת לרעה, ובלעם זהו לבן, שנאמר ארמי עובד אבי, ועל שביקש לחלות את ישראל נקרא ארמי, שנאמר ולך זוהמה ישראל, לפיכך נפרע הקיר ממנו, לפי שהוא העד על השבועה, כדכתיב יד העדים תהיה בו בראשונה לאמיתו. בא כאן המדרש ועושה חידוש עצום, מביא אותו גם התרגום יונוסי בן עוזיאל, בדרך אחרת, אבל אותו רעיון. היות ויעקב ולבן נשבעו אחד לשני, הם נשבעו שאתה לא תעבור את הגל הזה, ואני אעבור את המצבה הזאת, והם נשבעו אחד לשני שאף אחד לא יזיק לרעהו, והיות בבלעם זהו לבן, כמו שכתוב במדרש וכמו שכתוב בגמרא, הוא לבן, הוא בלעם, הוא קושן רישתיים, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. אם ככה יוצא שהיות הם נשבעו אחד לשני שלא יזיקו אחד לשני, והוא הלך ועבר על השבועה הזאת, ואתה לך נכרתה ברית אני ואתה, והיה לעד ביני וביניך, והם מקימים את העד, והם נשבעים על העד הזה, ואחרי שהוא עובר על מה שהוא נשבע, הקדוש ברוך הוא מסובב שהמצבה הזאת באה נקמה באותו אדם שנקרא לבן, שנשבע עם יעקב, ולאחר שלבן הפך להיות בלעם, אז הקיר הזה שעליו נחתם העניין, עליו קרתו ברית, הוא בא חשבון עם בלעם הרשע שהוא בעצם לבן. לקיים מה שנאמר, יד העדים תהיה בו בראשונה לאמיתו. האמת היא שזה הרבה יותר עמוק, בלי להיכנס לעומק הדברים, אבל כולנו מכירים גמרא במסכת תענית, בדף ח'. הגמרא שם מספרת המעשה בחולדה ובור. הגמרא מספרת שפעם אחת הלך בחור אחד, הלך ביער, ושמע צעקות מתוך בור. הוא ניגש אל הבור ושמע איזה נערה אחת צועקת הצילו. הוא שואל, מה את רוצה? אומר, תוציא אותי מהבור. אומר לה הנער, אם אני אוציא אותך מן הבור, תתחתני איתי, תנסי לי. אומר לה, כן. אומרת הנער, כן, אני אנסה לך. הולך הבחור, עושה מאמצים ומוציא אותה מן הבור. הוא מוציא אותה מן הבור, וכאשר מוציא אותה מן הבור, הם בעצם קרתו ביניהם ברית שהם ינסו אחד לשני. הם אומר הנערה לנער, איך אנחנו יכולים להבטיח את זה שאנחנו ננסה? מי יעד על כך שבאמת אנחנו ננסה? אמרה הנערה, הבור הזה והחולדה הזאת, הם יהיו עדים שנקיים את כריתת הברית הזאת שננסה. אומר הרשי, כך מביא רשי בשם הארוך, שכאשר הבחור הגיע כבר לגיל נישואים, הם היו כנראה קטינים, זה הגיע לגיל נישואים, הבחור שכח לגמרי ממה שהוא קרת ברית עם אותה נערה, הוא שכח מזה וניסה לאישה אחרת. נולדו לילדים, הבן הראשון שלו נפל לבור ומת, את הבן השני שלו אכלה חולדה. יום אחד שואלת אותו אשתו, איזה מין מוות נוראי, בור וחולדה? פתאום הוא שמע חולדה ובור, אז הוא נזכר, אוי ואי, את אומרת לי חולדה ובור, נזכרתי שהבטחתי לזה נערה אחת להינסה לה. כך כתוב ברשי, באורוך, זה מופיע בהרחבה יותר גדולה, הוא נתחתן, אבל היא לא התחתנה, למרות שכולם חזרו אחרי, רצו להתחתן איתה, היא עשתה את עצמה משוגעת, כך כתוב באורוך, היא עשתה את עצמה כשוטה כדי שיעזבו אותה. כשהבחור הגיע אליה, נתן גט קריטות לאשתו, והגיע אליה ואמר, אני זה, את זוכרת, שהבטחנו להינסה זה לזו, הגעתי, וזה הסימן, חולדה ובור, ואז היא אמרה שישי, עשתה את עצמה כשוטה כדי להתחתן איתו. יוצא שברגע שבן אדם לוקח ערבות, ואומר החולדה והבור יהיו ערבים, אז הם ערבים, הנה החולדה באה חשבון, הבור בא בחשבון. לא הספקתי לראות, אבל ראיתי פעם בבן מישהו שמביא בשם הבן יוידה, האמת היא שרציתי לבדוק את זה לפני שבאתי לשיעור, אבל התעכבתי, בבן יוידה מופיע סיפור נורא, כך ראיתי פעם מישהו שמביא, הבן יהודה מספר שהיה יהודי אחד עשיר שהלך בדרכו, ובדרך נצמד אליו איזה ערבי אחד, והערבי הזה הבין שהיהודי הזה עמיד מאוד, הוא החליט שהוא מחסל אותו, הוא באיזה דרך אורמה הסיט אותו מן הדרך לראות משהו, והוא הלך איתו עם הערבי, והם הגיעו לאיזה קרחת יער, אומר לו בוא ותראה, הוריד אותו מעל גבי הגמל והביא אותו ליד עץ, והולך עכשיו והוציא חרב, ואומר לו, עכשיו אני הולך להרוג אותך. אומר לו, למה אתה הורג אותי? אומר, כי אני רוצה את הכסף שלך. אומר, קח את הכסף, למה אתה הורג? אומר, לא, אני ארוג אותך ויקח את הכסף. קשר את היהודי, אמר לו, בבקשה, תגיד בידוי לפני שאני הורג אותך. היהודי אמר בידוי, וקיבל עול מלכות שמיים, וידע שהוא מובא להריגה. מספר הבן יוידה, שעל אחד העצים,
עמד עוף. והעוף הזה עמד, הסתכל, רואה שני אנשים ומסתכל עליהם. אומר היהודי, אומר לערבי, אומר, אתה רואה את העוף הזה? העוף הזה יבוא נקמה איתך על מה שהרקת אותי. ככה אמר לו. העוף הזה יבוא איתך נקמה. הגוי צוחק, אומר, העוף הזה יבוא איתי נקמה. תגיד שמה ישראל, הפריד לו את הראש מהגוף. לקח את כל הגמל עם כל הרכוש, הגיע בחזרה לעיר שלו, והפך להיות עשיר עצום. עלה ונתעלה, הצליח בעסקים, שגשג, עד שבבחירות הוא זכה בהנהגה גדולה בפרלמנט המקומי, עד שהמלך נאלץ להכניס אותו לקואליציה. ומלך התחבר עם המלך, נהיה חבר של המלך, והוא נהיה כל כך חביב אצל המלך, עד שיום אחד המלך הזמין אותו לסעוד איתו ארוחת צהריים. ביחידות. טוב, הוא יושב מול המלך, מדסקסים על דה ועל הא, נכנס שר האופים ושר המשקים ושר הטבחים, נכנסים, מגישים למלך את האוכל. הביאו למלך עוף ממולא עם אורז, והעוף עמידו אותו כמו שהוא, ככתבו וכלשונו, רק הוציאו לו את הפנימית, ושמו במקום זה, מילאו את זה באורז. זה המנה, מה שנקרא מנת מלוכה. איך שהכניסו ושמו את העוף הזה ככה על השולחן, השר הזה התחיל לצחוק. אומר לו המלך, מה אתה צוחק? אומר לו, נזכרתי בבדיחה יפה, מספר 32. אומר לו, איזה בדיחה זה? בוא נמשיך בשיחה. אומר לו, לא, תגיד. אני מצווה עליך שתגיד מה אתה צוחק. אז אומר, תשמע, אתה מלך, אני לא יכול לסרב לך. אתה רוצה לדעת מה אני צוחק? אני אגיד לך. לפני כמה שנים הלכתי עם איזה יהודי אחד, עשיר, חמדתי את ממונו והרקתי אותו. לפני שהרקתי אותו, הוא הצביע על העץ ואמר, אתה רואה את העוף הזה? הוא ייקח נקמה על מה שאתה עושה לי. צחקתי. עכשיו שבאו בו את האוכל, אני רואה את העוף הזה. אז זה יצחיק אותי, אמר, איפה היהודי הזה ואיפה העופות? הנה, הוא על העץ והעוף הזה נמצא על הצלחת. מי יבוא נקמה? אז זה יצחיק אותי. אומר לו המלך, מה? אתה הרקת יהודי כדי לקחת ממנו כסף? מהר ציווה לתפוס אותו, הוציא אותו להורג, וכל רכושו של אותו שר הוא החזיר לאלמנה ולילדים. אומר הבן יהוידע, כשלוקחים ערבות גם מציפור, גם הציפור באה חשבון. כי לוקחים ערבות, והערבות הזאת משתלמת. עם אלה פני הדברים, אני רוצה לספר לכם סיפור. אני מקווה שאני מדייק בסיפור, אבל פחות או יותר אני זוכר, כי סיפרו לי את זה כבר לפני כמה שנים, והיות וזה לא חזל, אז אני לא יכול לבדוק את המקורות. אבל לפני כמה זמן סיפר לי יהודי סיפור. הוא אומר לו, הוא הזמין שיפוצניק. אני רק אומר לכם, שתדעו עד כמה הדברים נוראים. הזמין שיפוצניק שיעשה לו שיפוץ בבית. אמרו לו, שמע, זה השיפוצניק הזה, הוא מומחה בינלאומי, נכנס לבית ביום ראשון, ביום שישי הבית הפוך ומסודר. זאת אומרת, הוא מפרק את כל הבית, בשבוע הוא גומר. הוא בא עם 10 פועלים, נכנס אחד אינסטילטור, אחד רדיאטור, בקיצור, הוא נכנס עם כל מה שזז, סינים, יש לו יפנים, רצפים, הוא נכנס בבוקר, הורס כל הבית, מיום שני מתחיל עבודה, שבת אתה מקבל בית חדש. זה היה נשמע לו מאוד, היה צריך לעשות איזה שיפוץ גדול בבית, להרחיב את הדלתות, היה סיפור שלם. בקיצור, העבודה כמדומני עלתה 200,000 שקל. ככה אם אני זוכר, זיכרוני אינו מתני. בקיצור, נתן לו 20,000 שקל מקדמה, חתמו חוזה. זהו, כמובן, ביום הראשון הוא בא, הרס את כל הבית, משהו יוצא מן הכלל, כמו שהוא הבטיח, בא עם פועלים, לסדר את הבית, ימינה, שמאלה. אחרי יום או יומיים הוא בא ואומר לו, שמע, אולי אתה יכול לתת לי 100,000 שקל? כך אומר לו על הקבלן. אומר לו, אתה 100,000 שקל, אני לא מכיר אותך. מה אתה 100,000 שקל? תגמור את העבודה. סיכמנו שאתה גומר את העבודה, אתה מל 20,000 שקל לחשבון, בסוף העבודה 200,000, מה פתאום שאני אתן לך, תעשה טובה, אני צריך 100,000 שקל. אני צריך עכשיו, בשביל איזו עסקה מסוימת, צריך 100,000 שקל. אומר, אני אין לי 100,000 שקל. אני יכול לתת לך ויזה. יש לי כרטיס אשראי, יכול לתת לך כרטיס אשראי. אומר, תן לי כרטיס אשראי, אני יכול להציג את זה לבנק, אני אקבל את זה כסף. טוב, נותן לו 100,000 שקל, הוא מעביר, אחרי שנייה, הוא אומר לו, רגע אחד, אבל לא, מה זה, עכשיו אני אתן לך 100,000 שקל, מחר לא תבוא לעבודה. מה, נתת לך 100,000 שקל, עשית עבודה 100,000 שקל, עשית פה ב-20, קיבלת מראש, עשית, התקדמת עד 50,000, אז הוא אומר, מחר אתה לא תבוא, סתם זרקתי לפח 70,000 שקל, כי 20 כבר נתתי, ועכשיו עוד 100. הלך לאבדון הכסף. אומר לו, מה, אתה לא סומך עליי? אז אומר, אני סומך עליך, אבל לא מכיר אותך. אם תעבוד אצלי ואני רואה שאתה בסדר, אז בעבודה הבאה אני סמוך עליך, לא מכיר אותך. הקבלן הזה, כמובן, לא שומר תורה ומצוות, אבל יהודי ניגש לדלת הראשית, שם את הילד המזוזה,
הוא אומר, אתה יודע מה כתוב פה? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. שם את הילד על המזוזה, אומר, הוא, השם אלוקנו, השם אחד, הוא ערב שאני גומר את העבודה. אתה מסכים להערבון הזה? שואל אותו השיפוצניק. הוא אברך, מה יגיד לו? הוא לא סומך על שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוא אומר, אם הוא ערב, אני לא צריך עוד אחד. מספיק אחד. זהו, מעביר את הכרטיס אשראי, זה מעביר, זה פעם היה בצורה אחרת, מכניסים את הכרטיס אשראי, שמו איזה פתק, גייצו את זה, וזה האותיות כאלה בולטות, זה נכנס, זה לא כמו היום שהכל אלקטרוני, פעם היה כזה מין גיהוץ כזה, מכשיר גיהוץ. בקיצור, מכניס את הכרטיס אשראי, מגייץ, לוקח, הוא חותם לו 100,000 שקל, יוצא. נו, את אשר יגורנו בא? למוחרת הוא לא בא כבר? יש 100,000 שקל, ברוך השם, אפשר ללכת לנוח. טוב, צריך שגמור לי את השיפוץ. בקיצור, עדי אחי ואחי, הוא מצלצל אליו, אין קול ואין עונה. המספר שהגעת אליו איננו מחובר. קיצר, איננו מחובר, הוא הבין שהוא נפל פה באחד, מה שנקרא עוקץ, בדרגה הכי גבוהה, את הבית השאיר לו שבור לחלוטין, ריצו בקושי התחיל, בקיצור, השאיר לו את זה כמו שצריך, ונשאר לו בלי 100,000 שקל ועם מזוזה. זהו. מה עושים עכשיו? כמובן שהוא הזמין איזה שיפוצניק אחר שגמר את העבודה, ועכשיו היה לו שאלה, מה לעשות? להתעונן במשטרה, לא התעונן במשטרה. מה לעשות? אז הוא החליט. אם לקחתי את הקדוש ברוך הוא כערב, אני לא עושה כלום. השם יעזור, הוא ערב, אני מטפל בו. הזמין שיפוצניק אחר, גמר את העבודה, הכל נגמר. מגיע ראשון לחודש, הוא מסתכל בחשבון, הכסף לא יצא. שני לחודש, הכסף לא יצא. שלישי לחודש, הכסף לא יצא. אומר, רגע, משהו קרה. טלפון לא מחובר. ואת הכסף הוא לא משך, כנראה קרה לו משהו. זהו, הוריד לו את זה מהראש. חלפו שבועיים שלושה, יום אחד מצלצל אליו הקבלן. הלו, אתה זוכר, אני התחלתי אצלך את העבודה עם הכרטיס אשראי. הוא אומר, כן, ומה הבעיה? הוא אומר, תשמע, איבדתי את השובר. יש שובר. את השובר הזה איבדתי. תעשה טובה, אני עובר אצלך, תגייץ לי את זה עוד פעם. הוא אומר, מה? אתה זוכר לקחת ערב? קוראים לו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הוא אומר, זהו, הוא החזיר את ההלוואה, כי לקחתי אותו כערב. הבאתי קבלן אחר, והוא גמר את העבודה, ומה יצא מכל זה? הערב שלקחת, אתה אמרת שהוא ערב, אז הקדוש ברוך הוא היה ערב. הקדוש ברוך הוא שמר מכל משמר שלא תצא תקלה. מה חשבת שתיקח את הקדוש ברוך הוא כערב, והוא ייתן לך לתעתע באברכים? ללמד אותנו שאדם שלוקח ערב, הערב זה לא דבר פשוט. עם חולדה ובור, זה דבר שבאים בחשבון. אם הביא לנו הבן יוידע שהעוף, כאשר בן אדם לוקח ערבות של עוף, היא באה בחשבון, על אחת כמה וכמה שאדם שם ידו על המזוזה, ואומר לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, הוא הערב שאני אגמור את העבודה. טוב, סטינו מהנושא, בוא נחזור בחזרה לפרשת בילעם. אומרים לנו רבותינו, היות ובילעם הוא לבן, קראת ברית עם יעקב אבינו, ואמר לו, עד המצבה הזאת, ועד הגלעד הזה, הם יהיו העדים שאני לא יעבור על השבועה, ברגע שהולך בלעם, שהוא לבן, לעבור על השבועה שנשבע לבן, אז מה התוצאה? לוחץ את האתון, את הרגל, אל הקיר, ואז נלחץ את רגלו של בלעם. טוב, רבותיי, בוא נלך עוד שלב. הוא מגיע אל בלק ומתחיל לקלל. כדי לקלל, הוא מבקש מבלק שיכין לו 7 מזבחות, והכל מזבח הוא רוצה להקריב פר ועיל. אומר הגאון מבילנה, מובא בספר גן רווה, בוא ותראה שבכל מקום שבלעם הולך לקלל, הוא משתמש בשתי השמות של יעקב אבינו. אני אקריא פה 7 פסוקים אחד אחרי השני, בכל פסוק הוא משתמש גם בשם יעקב, גם בשם ישראל. לך ארה לי יעקב, ולך זו עמה ישראל. מי מנה אפר יעקב ומספר את רוב הישראל? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל כל. כאן מופיע בפסוק אחד פעמיים יעקב וישראל. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. ארנו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב. דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל.
בכל מקום שהוא מזכיר את יעקב הוא מקים גם את ישראל. שבע מסבכות, שבע פסוקים שמוזכרים יעקב וישראל בסדר רץ. פסוק נוסף מופיע בסדר שונה, קודם כל ישראל ואחרי זה יעקב, אבל לא באותו פסוק, אלא קודם כל מופיע השם ישראל ורק אחרי זה יעקב. והיה ירשה שעיר אויביו, וישראל עושה חיל, וירד מיעקב והביא צעיר מאיר. כאן כתוב קודם כל ישראל ורק לאחר מכן יעקב. שואל רש"י, ולמה בכל מקום חוזר על יעקב וישראל? אומר רש"י, ארא ליעקב ולך זוהמה ישראל, בשני שמותיהם אמר לו לקללם, שם האחד מהם אינו מובהק. אומר רש"י, אמר לו בלק, אני רוצה לקלל אותם, אבל לא יודע איך קוראים להם. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא קורא להם יעקב, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא קורא להם ישראל, אני לא יודע איך קוראים להם. היות ואני לא יודע איך קוראים להם, אז תקלל אותם בשני שמות. תקלל אותם ביעקב ובישראל. למה? אומר הגאון מווילנה, כמו שלברך, אתה צריך לדעת את שם החולה ושם האמא שלו, להבדיל, כשאתה מקלל, אתה צריך לדעת את שם החולה ושם האמא שלו. אז אם אתה הולך לקלל מישהו, אתה צריך לדעת איך קוראים לו. מתי אתה לא צריך לדעת איך קוראים לו? מתי שהוא נמצא לפניך. אם החולה נמצא לפניך, אתה לא צריך לדעת שם האמא שלו. אתה אומר, זה החולה, אני נמצא כאן. כשאתה מקלל מישהו והוא נמצא בפניך, אתה גם לא צריך להזכיר את שם האמא שלו. אומר, זה ההוא שיקרה לו ככה וככה. אתה לא צריך לקלל להביא את השם שלו, כי הוא נמצא לפניך. איפה הבעיה? בוא נראה בשבוע שעבר מה שעשו עמלק. עמלק ידעו שהכוח של עם ישראל עובד רק מתי שמזכירים את שמו ושם האמא, או כשמקללים צריך לדעת את מי מקללים, אז מה הם עשו? הם לבשו בגדים של עמלק ודיברו כנענית. מה הם רצו להרוויח בזה? דיברנו בשבוע שעבר. הם אמרו, הכוח של עם ישראל זה תפילה. כל זמן שהכל, כל יעקב, אין ידיים ידי עשיו שולטות, אם עשיו לא ישלוט, בגלל שיש כוח של תפילה. איך מערבבים את כוח התפילה? אם אנחנו נתלבש כעמלקים ונדבר בכנענית, הם לא ידעו על מה להתפלל. הם יחשבו שאנחנו כנענים, הם יתפעלו על כנענים, והקדוש ברוך הוא לא ישמע לתפילתם. מה עשו עם ישראל? הם הצביעו עליהם ואמרו, נתון תיתן את העם הזה, הם מצביעים עליהם. אמרנו, כשנמצאים לידם, לא צריך להזכיר את השם שלהם. לכן הם אמרו, נתון תיתן את העם הזה, בדיוק כמו חולה. כאן בלעם בא לקלל, אבל מה לעשות, עם ישראל מוסתר. עם ישראל מוקף בענני הכבוד, לא רואים אותם. גם כשהוא מלא אותו לשדה צופים, הוא אומר לו, אפס קצה הוא תראה וכולו לא תראה. את מה תראה? תראה את הזנב שלהם. מי זה הזנב? אתה יכול לראות את הערב רב, את שבט דן שפלטן הענן, אותם אתה יכול לראות. את עם ישראל הוא מכוסה, אז איך מקללים אותם? אני גם לא יכול להיות לתיתן את העם הזה. כי הם מכוסים, הם לא נמצאים כאן. אז מה צריך לעשות? צריך לדעת איך לקלל אותם. אומר לו בלק, קוראים להם יעקב וקוראים ישראל, אז איך מקללים? אומר הגאון מבין לדבר נפלא. אמר לו בלעם, תכין לי שבע מזבחות, והכל מזבח תביא לי פר ועיל, ביחד 14 קורבנות. שלוש פעמים התריב בלעם על המזבח, מקורבנות שנתן לו בלק, 14 כפול 3, 42. אומרת הגמרא במסכת סוטה, בשכר 42 קורבנות, שהקריב בלק על המזבח, זכה ויצא מנורות המואביה. אומר הגאון מבין לה, בפעם הראשונה הוא הקים שבע מזבחות, ועמד וקילל את השם יעקב. הוא ניסה לקלל בשם יעקב ולא הולך. לך ארא ליעקב, דבר ראשון תקלל את השם יעקב. הוא מנסה לקלל בשם יעקב ולא הולך. אומר בסדר, תקים לי עכשיו שבע מזבחות נוספות. מה השבע מזבחות הנוספות? שם אני אנסה לקלל בשם הנוסף. יעקב לא נתפס, אולי ישראל יתפס. מקים עוד שבע מזבחות, מקריב עליהם 14 קורבנות, מכוון על השם ישראל ולא הולך. לא הולך לא יעקב ולא ישראל. אומר לו בלעם לבלק, תקים לי עוד שבע מזבחות. למה עוד שבע? אם לא הולך לי שם יעקב ולא הולך לי שם ישראל, אני מנסה דרך שלישית. אולי הקדוש ברוך הוא קורא להם בשתי שמות, יעקב וישראל ביחד. אברהם אבינו, כשקראו לו אברהם, כבר לא קוראים לו יותר אברהם, אברהם, רק אברהם. אבל כאן יעקב, ממשיכים לקרוא לו יעקב. אם ממשיכים לקרוא לו יעקב, אז אולי קוראים לו יעקב וישראל. אז זה מה שהוא אמר, לא נחש ביעקב ניסיתי יעקב לבד לא הולך, ולא קסם בישראל ניסיתי גם את זה. כעת יאמר ליעקב ולישראל, עכשיו אני אשנסה בשתי שמות, אני אקרא לו גם יעקב וגם ישראל, ושתי השמות האלה זה מה שהועיל. עם אלה פני הדברים נוכל להבין יסוד נפלא. שימו לב רבותיי,
בלעם מנסה כבר בפעם השלישית יעקב וישראל, וגם זה לא הולך. אז מה עושים? אם יעקב וישראל לא הולך, הוא בודק את עצמו, למה? למה לא אומר? אומר בלעם לבלק, אני אגיד לך. אתה יודע למה זה לא הולך? מה עקוב לא כבוק אל? מה זה? אומר רבנו בחיי, שכחת, אומר בלעם לבלק. תדע לך של יעקב אבינו יש עוד שם. אתה יודע מה השם שלו? יש לו שם חדש, קוראים לו גם בשם כל. אתה יודע איפה הוא קוראים לו בשם כל? פסוק שמופיע בפרשת וישלח, כתוב בתורה, ויצב שם מזבח ויקרא לו כל אלוקי ישראל. הוא הציב שם מזבח וקרא למזבח כל אלוקי ישראל, אומר רשי. מה זה הוא קרא למזבח כל אלוקי ישראל? מביא רשי שתי פירושים. פירוש אחד, שיעקב אבינו קרא למזבח כל אלוקי ישראל. פירוש שני, אומר רשי, הקדוש ברוך הוא קראו ליעקב בשם כל, שנאמר ויקרא לו כל אלוקי ישראל, הקדוש ברוך הוא קרא לו ככה. אומר בלעם לבלק, תשמע, ניסיתי, יעקב לא הולך, ניסיתי, ישראל לא הולך, ניסיתי, יעקב ולישראל לא הולך. אני יודע למה לא הולך. למה לא הולך? מה עקוב לא קבו כל, הקדוש ברוך הוא קרא לו בשם כל, זה השם שצריך לקלל. בשם הזה בחיים אי אפשר לקלל. למה? כי זה שמו של הקדוש ברוך הוא. אם אני אקלל אותו, אני אקלל את הקדוש ברוך הוא, את בטח שלא ילך. אם ככה, אני הולך הביתה. ניסיתי בכל השלוש וריאציות, יעקב לבד, ישראל לבד, יעקב או לישראל, כל זה לא הולך. אם הפעל כל, אם הקדוש ברוך הוא קורא לו בשם כל, כבר אין מה לקלל. אם ככה, אני הולך הביתה. אלה הדברים שאומר בלעם. רבותיי, אם אלה פני הדברים, בוא נלך שלב נוסף. באים חז"ל ומגלים לנו מה סוד ההגנה של עם ישראל. ואת סוד ההגנה של עם ישראל, שהכללות לא מועילות, מופיעות בדברים שאומר בלעם בעצמו. כי מראש צורים הרנו ומגבעות אשורנו, אין עם לבדד ישכונו בגויים לא יתחשב. מגלים לנו חז"ל, כך כותב רשי, אומר רשי, מה זה אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב? הוא אשר זיכו לו אבותיו לשכון בדד. כבר אבותיו הקדושים, הם כבר זיכו לעם ישראל להיות בדד. הבדד שלהם הגן על עם ישראל מפני אומות העולם. ברגע שעם ישראל בחינה של בדד, אף אחד לא יכל לגעת בהם. אומר הקדוש ברוך הוא בפרשת וזאת הברכה, וישכון ישראל בטח. איך עם ישראל שוכן בבטח בלי שאף אחד יוכל לגעת בו? מה הסוד? בדד אין יעקב, תהיו בבדידות כמו יעקב אבינו. אם תנהגו בבדידות כמו יעקב אבינו, זה הסוד שלכם. מה הסוד? מראש צורים הרנו, ראית את האבות הקדושים, ומגבעות אשורנו, ראית את האמהות הקדושות. אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. רבותיי, שימו לב חשבון. למרות השעה המאוחרת, קצת להחזיק ראש, יש לנו כאן מרגלית נפלאה. אומר המדרש בשמות רבה פרשת את זין, הן עם לבדד ישכון. אומר הצוותי חכמים, מה לא לומר, הוא עם לבדד ישכון. מה זה הן? הן, מי זה הן? הוא עם ישראל לבדד ישכון. מה אתה אומר לי הן? אומר המדרש, כמו שהאות ה' והאות נון לא מתחברת לשום אות, ככה עם ישראל לא מתחברים לשום אומה. איפה ה' לא מתחבר לשום אות ונון לא מתחבר לשום אות? עושה המדרש חשבון. א' מתחבר עם ת' נהיה 10. א' זה 1, ת' זה 9, זה 10. ב' עם ח' נהיה 10. ב' 2, ח' 8. ג' 3 ביחד עם ז' 7 נהיה 10. ו' עם ד' נהיה 10. מה נשאר בלי חיבור? ה' לא מתחבר לשום דבר. ממשיך המדרש ואומר, בוא תעבור לעשריות. יש לך את האות י' שהיא 10, מתחברת לאות צדיק שהיא 90 נהיה 100. בוא תיקח את האות חף שהיא 20, תחבר אותה לאות פי שזה 80, ביחד יש לך 100. בוא תיקח את האות למד שזה 30, תחבר אותה לאות עין שזה 70, יש לך 100. בוא תחבר את האות מם, תחבר אותה ביחד עם סמך, הגעת למספר 100, אז מה נשאר לבד? נון. אומרת התורה, הן, כמו שההי והנון לא מתחברים לשום ספרה, ככה עם ישראל לא מתחבר לשום אומה. אם אתה לא מחבר אותם לשום אומה, כמו שהאות ה' והנון, אלא מתחברים בינם לבין עצמם, שה' ועוד ה' נהיה 10, נון ועוד נון נהיה 100, ככה עם ישראל. אם אתה משנה את המהלך הזה,
אתה מכניס את המספרים כמו שהמספרים האלה, אתה מערב אותם, אתה פוגע בהם, כך ישראל, אם אתה מערב אותם באומה ולשון, אתה פוגע בהם. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, זה ממשיך הלאה. המדרש לא אומר את זה, אבל פרשים אחרים אומרים את זה. שימו לב. אחרי האות צדיק, יש קוף. יש קוף, רי, שין וטף. למה זה מתחבר? זה ממשיך הלאה. האותיות לא נגמרים ב-22. האותיות ממשיכות במנצפח. אנחנו קוראים לזה מנצפח, אבל זה לא הסדר. הסדר הנכון הוא כמנפץ. קודם כל בא חף סופית, אחרי זה מם סופית, אחרי זה נון סופית, אחרי זה פי סופית, והסוף זה צדיק סופית. כותב המהרש"ו במסכת צוקה, שממשיכים איתם במאות. הווה אומר, קוף 100, ריש 200, שין 300, תף 400, בוא נלך הלאה. חף סופית 500, מם סופית 600, נון סופית 700, פי סופית 800, צדיק סופית 900. אז זה ממשיך הלאה, החשבון פשוט מאוד. אומרים המפרשים, בוא תמשיך לחשבן את זה, תיקח את הצדיק שזה 900, תחבר אותו לקוף שזה 100, קיבלת 1,000. תחבר את הפי שהוא 800, עם הרי שהוא 200, כמה קיבלת? 1,000. תלך תחבר עכשיו את השין שהוא 300, עם נון סופית שהוא 700, קיבלת 1,000. תחבר את התו שהוא 400, ביחד עם המם שהוא 600, קיבלת 1,000. אז מי נשאר לבד? חף סופית. החף סופית נשארה לבד. אומר לנו שלוימי המלך בשיר השירים, הנך יפה רעייתי ומום אין בך. מתי את יפה רעייתי? כשאת הנך, כשאת כמו היי ונון וחף סופית, שלא מתחברים לאף אחד, שם את יפה, ושם אין מום בך. אבל אם אתה מתערבת בעמים, ואת נכנסת עם ההי והנון והחף סופית להידבק באומות אחרות, אז מום בך, כי את בוגדת בקדוש ברוך הוא. את כנסת ישראל הרעיה הולכת ודבקה באומות אחרות, את פוגעת בהינך, בהי, בנון ובחף סופית, שזה היופי של עם ישראל. זה ההינך יפה רעייתי של כנסת ישראל. רבותיי, בואו נלך הלאה. אני לא רוצה לסבך אתכם בחשבון, יש איזה עוד מהלך אחד, אבל זה מאוחר בלילה כבר. בואו נלך עוד חשבון אחד. כתוב בחזל. מה? עוד אחד. אבל אם אני אומר עוד אחד, אני מפרק את מה שאמרתי קודם. אז חבל על זה. אני אגיד לכם רק את השאלה, תעבדו על זה בשבת. רבותיי, מה אומר המדרש? הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה אומר המדרש? היי לבד ונון לבד. כמו שהי לבד ונון לבד לא מתחבר, ככה עם ישראל לא מתחברים. איזה אות לוקח המדרש? הוא לוקח היי ונון. איזה נון? בהן יש נון פשוטה או נון כפופה? איזה נון יש? נון סופית. זה נקרא נון פשוטה, לא נון כפופה. כל מה שכתוב שנון לא מתחברת, במה היא לא מתחברת? בנון כפופה, לא בנון פשוטה. בנון פשוטה היא כן מתחברת. למה? כי עשינו מקודם חשבון במאות שהנון כן מתחברת. אז מה אתה אומר לי שהן לא מתחבר? כדי לדעת את החשבון צריך עוד חשבון. אבל אם אני אגיד עוד חשבון, נגמור את השיעור בלי חשבון. אז בוא נעזוב את זה, בוא נתקדם רבותיי, אנחנו צריכים להגיע לנקודה. שימו לב עוד שלב, שימו לב רבותיי. בא המהר"ל בנצח ישראל באות י' ג', אומר המהר"ל, דעו לכם שבתוך האותיות בין ההי והנון והחף סופית, האות שימה שנקרא מלכוס שבמלכוס, בידוד שבבידוד, זה האות נון. הנון, למרות שאתה אומר לי, הן עם לבדד ישכון, ואתה מוסיף לי את החף סופית של הנך יפה רעייתי, אבל האמס, הבדידות העצומה נמצאת בנון. למה? כי יש 27 אותיות. ו-27 אותיות שאתה מחלק אותן לשתיים, הם לא מתחלקים. אלא מה? 13 מצד אחד ו-13 מצד שני. אם 13 ו-13 מתחלקים, מה נמצא באמצע? האות ה-14. מה האות ה-14? האות נון. יוצא שהבדד שבבדד, מה שנקרא אין עם לבדד, בהן הנון היא היותר בדד. למה זה נפקמינה? אם הנון היא יותר בדד או לא בדד? זה נפקמינה מאוד גדולה. א' כל, זה נושא שקשור לבאי בנצויה אורן. ובאי בנצויה ונוחו יוימר, יש לנו שם נון. שם הנון הזה הוא ההבדלה שבהבדלה משני כיוונים. חוץ מזה, הבדד שישנו שלא שולטת בו עין הרע, זה הדגים. הדגים מוסתרים מעין כל.
אם הדגים מוסתרים מעין כל, למה זה? כי הם מכוסים. אם אתה רוצה להגיד לדבר שהוא מבודד ומוסתר, איך אתה קורא לו? דג. איך קוראים בארמית לדג? נו, אז יש לך את המוסתר שבמוסתר, נמצא דווקא בנון. אחד השמות של המשיח קוראים לו ינון. למה ינון? כי הוא הנון שבנון, יש לך גם כפופה וגם פשוטה. טוב, אתם רוצים ללכת, זה לא שיעור הנון, אז בוא, רק הזכרנו את הנקודות שנדע מה זה הן ומה זה נון ואיך זה קשור. רבותיי, בוא נתקדם. אומרת הגמרא בסנהדרין קד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי בפרשת וזוי סברוכו, אשריך ישראל מי כמוך. מה מופיע שם? וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב אל ארץ דגן ותירוש. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי שתהיו בדד, אני אמרתי שתהיו בדד, אתם מוגנים. מה יגן עליכם? יגן עליכם זה שאתם בטח, ממה בטח בדד עין יעקב. אומרים הפרשים, תהיו בדד כמו יעקב אבינו. אם תהיו בטח כמו יעקב אבינו, אתם מוגנים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי בדד, תבודדו את עצמכם מאומות העולם. אתם לא עשיתם את זה. הלכתם ונדבקתם באומות העולם, אז מה העונש? איכה ישבה בדד העיר הבת ים? איכה ישבה בדד? אתה רוצה לדעת למה הגיע בדד? תשובה אחת. כי אתם לא נהגתם מה שביקשתי ממכם. שתהיו בדד, אל תיובו באומות העולם. ברגע שאתם מתערבים עם אומות העולם, זה העונש שמגיע. מגיע החורבן של איכה ישבה בדד. עם אלה הדברים, בואו נלך שלב אחרי שלב, רבותיי, שימו לב. המשך חוכמה בפרשת וישלח. עומד המשך חוכמה על דבר נפלא ביותר, פשוט, כשעוד פעם שאני קורא את זה מחדש, אני מתרגש. המשך חוכמה עומד על ההבדלים שבין האבות הקדושים בעבודת השם. לכל אב יש את התכונה שלו בעבודת השם. אברום אבינו הכניס אורחים, אברהם אבינו פרסם את דבר השם, הביא עוד אנשים תחת כנפי השכינה. זה התפקיד של אברום אבינו בעבודת השם שלו. יצחק אבינו המשיך את אותו מהלך, וישב יצחק בארץ מגורי אביו, אומרים חז"ל, מגורי אביו, גיורי אביו. המשיך את אותו מהלך של אבא שלו. יעקב אבינו, אומרים חז"ל, לא גייר אף אחד. תחם את עצמו ואמר, אני לא מכניס אף אחד לכרם ישראל. אומר המשך חוכמה בפרשת וישלח. כתוב פסוק בפרשת וישלח, ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם ויחן את פני העיר. יעקב אבינו מגיע לשכם, מה הוא עושה? הגיע ביום שישי אחר הצהריים, מה הוא עשה? תחם את עצמו ושם גבול ואמר, זהו, זה המקום, יותר מזה לא מסתובבים. זה המקום, ויחן, הוא תחם גבול שבת. אומר המשך חוכמה, מה המשמעות שיעקב אבינו ויחן את פני העיר? הוא תחם את עצמו. הוא תחם את עצמו? ואברהם אבינו, אומרים חז"ל, קיים אפילו עירוב תבשלין. כך אומרת הגמרא במסכת יומה בדף כ"ח. אברום קיים אפילו עירוב תבשלין. שואל המשך חוכמה, מה זה שאברום קיים עירוב תבשלין? אומר המשך חוכמה דבר נפלא ביותר. מה זה עירוב תבשלין? שאני יכול לבשל מיום טוב לשבת. מה זה מבשל מיום טוב משבת? אסור לך להכין את האוכל של יום טוב, כשאתה מכין את יום טוב לשבת, אסור לך להכין אותו רבע שעה לפני שבת. מתי אתה צריך להכין אותו? מבעוד יום. למה מבעוד יום? למה מגיעים אותו מבעוד יום? שיספיק אם יבואו אורחים שיהיה להם מה לאכול. דילמה, מיקלו אורחים. אולי יבואו אורחים ואתה מה שבישלתי אני יכול לתת לאורחים. אומר המשך חוכמה, מה היה התפקיד של אברהם אבינו בעולם הזה? להכניס אורחים תחת כנפי השכינה. אז מה הסמל שלו? עירוב תבשילין. שמה זה עירוב תבשילין? אני מתיר לך לבשל מיום טוב לשבת. למה? דיל מעמיק לו אורחים, אולי יבוא אורחים. כי כל התפקיד של אברהם אבינו היה להביא תחת כנפי השכינה מה שיותר אנשים. יצחק אבינו ממשיך את אותו קו, ברז מגורי אביו, ברז גיורי אביו. מה עשה יעקב אבינו? בדיוק להפך. יעקב אבינו תוחם את עצמו. יעקב אבינו קבע תחומין, אומר המשך חוכמה. אומר, אני לא מכניס אף אחד בכרם ישראל. אני, יש לי דאגה, עם ישראל אמור לצאת ממני. 12 שבטים אמורים לצאת ממני. אני לא יכול לטפל בעניינים אחרים. התפקיד שלי לדאוג להקמה של עם ישראל. הקמה של עם ישראל זה סטריליות. שום דבר לא נכנס בבית שלי, חוץ מ-12 ילדים שלי. אומר המשך חוכמה, יעקב אבינו גר בבית לבן 20 שנה. מעולם לא דיבר איתו, אולי כדאי שתחזור בתשובה, נרשום אותך לקורס של ערכים, אולי תיכנס להידברות, ניתן לך, תשמע שיעורים, אולי תתעורר,
הוא לא מדבר איתו מטוב ועד רע. כשלוקחת רחל את הטרפים, הוא כועס עליה. למה גנב? מה יש לך עסקים איתו שיעבוד עבודה זרה? יעקב אבינו שום דבר לא עושה כדי להחזיר את לבן ואת הילדים שלו. יש לי גיסים, יחזרו בתשובה, שיהיו הם איפה שהם רוצים, אני לא מדבר איתם. רבותיי, יעקב אבינו מה עשה? אומר המשך חוכמה, יעקב בידד את עצמו מן הסביבה. כשחזל רוצים לתאר את עניין הבדידות, מה זה? אומרים חזל, יעקב אבינו קבע תחומים, הוא סגר את עצמו בתחומי שבת, אני מהמשבצת הזאת לא זז, זה המשבצת שלי. כאשר יצא דינה מתוך המשבצת, בא גוי ולקח אותה. כי כל המושג של יעקב אבינו זה משבצת ממנה לא יוצאים. כי המושג של יעקב אבינו, כמו שנאמר פסוק בפרשת וזאת הברכה, בטח בדד אין יעקב. הבדידות היא כאין יעקב אבינו, שבידד את עצמו מהסביבה. רבותיי, בספר אמת ליעקב של רבי יעקב קמינצקי, הוא אומר רעיון נפלא ביותר. כתוב שיעקב אבינו אשתם יושב אוהלים. כותב רש"י, מה זה אשתם יושב אוהלים? איפה ישב? אומר רש"י, באוהלו של שם ועבר. עד גיל 63 ישב יעקב אבינו בישיבת שם ועבר. פתאום קוראים לו, אבא שלו קורא לו, אומר לו, תשמע, רוצה לברך, בירך את עשיו, רצה לברך את עשיו, בירך את יעקב, עשיו רוצה להרוג אותו, ואמא שלו אומרת, תשמע, לך לאחי חרנה, תמצא שם אישה. אומר לו יצחק, לך, תלך לחרן, תמצא שם שידוך. בדרך, לפני שהוא הולך לחרן, הוא נעצר 14 שנה בישיבה של עבר. שואל הספר זאת ליעקב של רבי יעקב קמינצקי, מה קרה? עד 63 הוא כבר שם. הוא כבר 50 שנה שם בישיבה. 50 שנה! אז מה עכשיו עוד פעם תחנה? ומה אתה עוד פעם תחנה עכשיו? עוד 14 שנים. אומר רבי יעקב קמינצקי, עכשיו צריך ללמוד דבר חדש שעד עכשיו לא למדתי. עד עכשיו למדתי תוירה. עכשיו אני הולך להסתובב בין גויים. אני הולך לבית של לובון, העיר שהוא שקרן, והשם שלו רק כיסוי לשקרנות שלו. אני הולך לתושבי מקום שכולם שקרנים. איך אני, יעקב אבינו, ישמר מפני אותה קבוצה של נוכלים? איך אני ישמר? איפה הולך ללמוד את זה? בישיבת שם ועבר. מה יש בישיבת שם ועבר? התלמידים של שם יכולים להגיד לו איך ניצל שם מדור המבול. שם מבניו של נוח. נוח היה בדור של מבול. בדור של מבול, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. איך הצליח נוח ושלושת בניו להישמר מפני דור המבול? את זה הוא הולך ללמוד עכשיו בישיבת שם. את זה הוא הלך ללמוד בישיבת עבר. עבר היה בדור הפלגה. עבר היה בדור הפלגה, והוא עמד בניסיונות של דור הפלגה. אם הוא עמד בניסיונות של דור הפלגה, כשכל העולם מרד בקדוש ברוך הוא, הולך יעקב אבינו ללמוד מהם, מעבר, איך הוא עמד בניסיונות האלה. יוצא של שם ועבר, אלה לימדו אותו איך נשמרים מזה. רבותיי, על רבי יעקב קמינצקי ראיתי כבר הערות נוספות. אומרים המפרשים, כתוב בתורה, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו קטונת פסים, כתוב בחז"ל. מה הוא הלך? הוא לימד את יעקב אבינו, כתוב יעקב לימד את יוסף, את מה הוא לימד? אומרים חז"ל, תסתכלו ברש"י, הוא לימד אותו את כל התורה שהוא למד בישיבת שם ועבר. נשאלת השאלה, למה הוא צריך ללמד אותו את כל מה שהוא למד בישיבת שם ועבר? את יששכר לא צריך ללמד, את זבולון לא צריך ללמד, את יהודה לא צריך ללמד, למה רק את יוסף? אומרים המפרשים, ברוח הקודש, הקדוש ברוך הוא סיבב ואמר לו, תלמד אותו מה שלמדת בשם ועבר. לא מה שלמדת עד גיל 63, מה שלמדת מגיל 63 עד 77, זה תלמד אותו. למה? את ה-14 שנה שהיית בישיבת שם ועבר, ולמדת איך לפרוש מאומות העולם, ולא להידבק מהם, את זה תלמד את יוסף. למה הוא צריך ללמד את זה את יוסף? כי היחיד שהלך לשעות בין אומות העולם, מבין כל שבטי קה, היה יוסף הצדיק. 20 שנה הוא היה במצרים. איך הוא יכול להסתובב עם אשת פוטיפר, ולא לעמוד בחטא? איך הוא יכול להתקרב אליו, ולא ליפול בחטא הנורא? להיות משנה למלך במצרים, ולהישאר שלא שינו את שמו ושלא שינו את לשונו. איך אפשר? יוסף הצדיק אחרי כל כך הרבה שנים פוגש את האחים שלו. פוגש את האחים שלו, אומר, אני יוסף, כי פיה מדבר עליכם. מה הוא אומר, אני יוסף, כי פיה מדבר עליכם? אומרים חז"ל דבר נורא. אני יוסף, לא קוראים לי ג'ו. אני גר במצרים, ברוך השם, כל כך הרבה שנים. אפשר לקרוא לי, כולם קוראים לי ג'ו. השם שלי לא משתנה.
אני, השם שלי נשאר אותו שם, קוראים לי יוסף, אני יוסף, לא קוראים לי צופנת פענח, הם יכולים לקרוא לי צופנת פענח, אני קוראים לי יוסף, כי פי המדבר עליכם, אני מדבר בלשון הקודש, אני חי פה 20 שנה, מדבר מצרית, אבל לא שיניתי את השפה שלי, עם הילדים שלי דיברתי לשון הקודש, רבותיי, בני אדם עוזבים את הארץ 10-15 שנה, יושבים בניו יורק, אתה בא לבקר אותם אחרי 15 שנה, אתה מדבר איתם, פתאום עושים לך ככה הצגה באמצע, אומר, תגיד, איך אומרים בעברית, איך אומרים בעברית, אתם מכירים את הבדיחה הזאת, אתה לא זוכר עברית, למה יש לך אלצהיימר נעורים, מה קרה? אז יוסף הצדיק 22 שנה במצרים, זוכר את השפה, אתה לא זוכר איך אומרים בעברית, מה קרה לך? זה השפה, הוא שוכח, הוא כבר לא זוכר, הוא כבר לא זוכר איך קוראים לו, הוא מגיע לשם, קוראים לו ג'ו, זה קורא לו ג'ק, נגמר הסיפור, הוא כבר לא זוכר איך קוראים לו. גמרנו בשמות של הגויים, אומר יוסף, לא, אני קיבלתי מאבא, כי פי המדבר עליכם, אני אקרא באותו שם, אני יוסף, לא קוראים לי צופנת פניח, לא קוראים לי ג'ו, זה השם שלי. את זה קיבל יעקב אבינו מבית שם ועבר, אמרו לו שם ועבר, סוד ההצלחה היא אחת, מה? ויבוא יעקב שלם, שלא שינה שמו, שלא שינה לשונו, שלא שינה מלבושו. זה סוד ההגנה של עם ישראל. אומר בלעם, כי מראש צורים הרנו, ומגבעות אשורנו. אתם רוצים לדעת מה הכוח שלהם, יש להם רק כוח אחד. מהו הכוח? מראש צורים הרנו, מגבעות אשורנו, זה הדרך שהאבות הביאו להם. שמה? הן עם לבדד ישכונו בגויים לא התחשב. הן כמו שהי ונון לא מתערבים ביחד. כמו שחב סופית לא מתערבת ביחד. הנך יפה רעייתי ומום אין בך. ההי והנון זה הרעיה של הקדוש ברוך הוא שלא מתערבת עם אומה אחרת. הרעיה שומרת נאמנות לאבא, היא שומרת נאמנות לבעל שזה הקדוש ברוך הוא. הנך יפה רעייתי, מתי ומום אין בך? כשאת לא נדבקת לאומות העולם. זה היסוד הגדול שכתוב כאן בדברי רבותינו. עם אלה פני הדברים, בוא נלך ללמוד יסוד נפלא נוסף. אפשר להאריך בזה הרבה, רק נאמר ממש בקצרה. כתוב בגאון מווילנה, בביאור לתיקון הזויר, כותב הגאון מווילנה, שכל מה שקרה ליעקב בבית לבן, היה הקדמה לקראת מה שעומד לקרוא לעם ישראל במצרים. הכל מהווה הקדמה. מה שקרה לעם ישראל במצרים היה קודם כל אצל לבן, לבן ויעקב אבינו. והוא מונה סדרה של דברים. הוא כותב, כמו שבני ישראל ירדו למצרים ופרעה שיקר אותם בהתחלה, שיקר אותם ואמר להם בואו תעשו את העבודה, גם אני אעשה את העבודה, ואחרי זה רימה אותם והכביד עליהם את העול, ובסוף יצאו ברכוש גדול, אומר הגאון מווילנה, אותו דבר היה עם יעקב אבינו. יעקב אבינו, לבן רונה אותו ורימה אותו, רצה להתחתן עם רחל, הכניס לו את לאה, אבל בסוף יצא ברכוש גדול. הוא ממשיך סדרה שלמה של דימויים, ממשיך ואומר בוא ותראה, כאשר עם ישראל יצא, הוא לא אמר לפרעה שהוא הולך, אז מבלי יגיד לו, הוא לא אמר, יצאו דרך שלושת ימים הולכים, והוא בורח, מתי הוא משיג אותם? ביום השביעי. לבן רדף אחרי יעקב אבינו, מתי נודע לו? אחרי שלושה ימים, ויוגד ללבן כי ברח. אז הוא מתחיל לרוץ אחריו, איפה הוא משיג אותו? אחרי שבעה ימים. אומר הספר מעמקים, אותו גלעד שחתך בין לבן לבין יעקב אבינו, זה כנגד קריאת ים סוף, שחתך בין מצרים לבין ישראל. הגלעד הזה, אותו גל, הגל שמבהג גלעד, הגל הזה הוא הגל של קריאת ים סוף. זה הגל שעשה את הקריאת ים סוף וחתך בין מצרים לבין ישראל. זה החיתוך שהיה בין יעקב ללבן. רבותיי, לבן רוצה דבר אחד. מה הוא רוצה? אנחנו אומרים בהגדה של פסח, שפרעה לא גזר אלא על הסחרים. ומה רצה לבן? ביקש לעקור את הכל. מה זה לעקור את הכל? בדרך צחות רק. יעקב אבינו נקרא בשם קול. כך כתוב, בקול מכל קול. יעקב נקרא בשם קול. לבן ביקש לעקור את הכל, הוא ביקש לעקור את יעקב אבינו שנקרא קול. למה יעקב נקרא קול? כי קול חם ולמד, כמה זה בגימטריה? 50. מה זה 50? נון. יוצא שיעקב אבינו הוא בטח בדד אין יעקב. המושג של יעקב, מה הוא? הוא קבע תחומים. הוא נון, הוא המושג שלו הוא קול, הוא מבדל את עצמו. זה מושג של יעקב אבינו. מה רצה לבן? הוא ביקש לעקור את הכל, הוא לא רוצה שיהיה נון. איך לא יהיה נון בעם ישראל? אם אני אצליח להכניס את הזוהמה של לבן,
בתוך עם ישראל, הצלחתי. אומר לו לבן, הבנות בנותיי, הבנים בניי והצון צוני, הכל שלי. אומר לו יעקב, שום דבר לא שלך. שום דבר, אין לך קשר איתי. בוא נקבע גלעד, והגלעד הזה חותך בינינו, כמו קריאת ים סוף בין פרעה לבין עם ישראל. אין לנו חיבור. אנחנו לא מחוברים, אין לעם ישראל קשר איתך. אם יש לנו קשר איתך, אנחנו לא לבדד. אם אנחנו לא לבדד, אין לנו הצלחה. מנסה לבן ברגע האחרון. ברגע האחרון. לפני שנפרדים, הוא מנסה להיכנס, מה שנקרא, דרך הדלת האחורית. כשמקימים את הגלד, הוא לפחות מנסה להכניס בפניהם שינוי בשפה. הוא קורא לגלד הזה בשם יגר סהדותה. אומרים חזל, אין לך בכל התורה כולה מילה בארמית, חוץ מהמילים הללו. הולך לבן וקורא למקום הזה יגר סהדותה. אומר לו יעקב, גם זה אני לא אתן לך. אני לא אקרא לזה יגר סהדותה. איך אני אקרא לזה? גל עד. אומר הספר מממקים, גל מלשון גילוי ועד מלשון עדות. אני לוקח עדות מהגל הזה, מהמצבה הזאת, שאם תנסה להכניס, לבודד את עם ישראל ולהכניס לתוכה מן ההרס שלך, דע לך שהגלעד הזה, המצבה הזאת תבוא איתך חשבון. איפה המצבה באה איתו חשבון? כשאותו לבן נכנס בתוך בלעם, והוא הולך לקלל את ישראל, הוא הולך לפרום את המושג של אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אומרים חז"ל, איפה האתון לוחצת את הרגל שלו? אל הגלעד, אל הקיר הזה, ותילחץ. אתה רוצה לקלל את בניו של יצחק אבינו? מצד אחד אתה יכול לקלל את עשיו. בצד של יעקב אתה לא יכול לגעת. למה? יש לך גלעד. שם יש גילוי, יש עדות שאתה לא יכול לגעת. ותילחץ רגל בלעם אל הקיר. שם היא לוחסת אותו, כי הוא בלעם ולבן. הגענו לשלישי. יעקב אבינו מגיע, אין דרך לסטות ימין ושמאל. שם עומד הכל נעול מסביב. למה הכל נעול מסביב? כי יעקב אבינו, הסמל שלו, הוא תוחם תחומים. שמגיע האתון בפעם השלישית, אומר המדרש, כנגד יעקב אבינו, יעקב אבינו זה תחומים, הוא סגור מכל הכיוונים, ויחן את בני העיר. שם האתון לא יכולה לעבור, לא ימין ולא שמאל, שם בלעם לא יכול להיכנס. למה? כי יעקב אבינו תחן את עצמו. אם הוא תחם את עצמו, לשם הוא לא יכול להיכנס. כאן מופיע המלאך, הוא אומר, אתה לא תוכל לעבור, כי בבניו של יעקב, אחרי שהוא תחם את עצמו, בטח בדד אין יעקב, כשיעקב לבד, שם אף אחד לא יכול להזיק לו. עם ישראל מובטח מהקדוש ברוך הוא, כשהוא אחד אין לו מה לפחוד, כשהוא בדד אין לו מה לפחוד. עם אלה פני הדברים רבותיי, בוא נתקלם טיפה הלאה. כדי להבין את יסודם של דברים, נלך רק עוד נקודה אחת, שעומד עליה אבי סלוי בפרשה שמויס. אומר אבי סלוי, במזמור קופי בתהילים, עם ישראל מודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עשה עמו. הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל לפלאותיו. באמצע הפיוט, באמצע, מופיע, הפך ליבם לשנוע עמו להתנקל בעבדיו. שואל אבי סלוי, אתה שר שירים לקדוש ברוך הוא? שהוא הפך את הלב של מצרים והתנקל בעם ישראל? אתה שר לקדוש ברוך הוא שהמצרים התנקלו? אומר אבי סלוי, פשוט מאוד, היות ועם ישראל גדר את עצמו כל זמן שהם ישבו בארץ גושן, הם לא יצאו החוצה, הם היו גדורים, אף אחד לא עשה להם כלום. אבל ברגע שהם יצאו מחוץ לגושן והתחילו להסתובב בחוץ ואמרו נהיה כמצריים, אמרו נהיה כמצריים, אמר הקדוש ברוך הוא, כמצריים אל תדאגו, אני אדאג שהמצריים יבריחו אתכם. איך? הפך ליבם לשנוע עמו להתנקל בעבדיו, כדי להחזיר אותם למצב של בדד, כדי שלא יהיו מצב שיתערבו בגויים, כדי שלא יהיו ויתערבו בגויים ולמדו במעשיהם. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? החזיר אותם למצב של בדד אין יעקב. איך? הפך ליבם לשנוע עמו להתנקל בעבדיו. הקדוש ברוך הוא שינה את הלב שלהם כדי שלא ידבקו בגויים. בא המהר"ל ואומר יסוד נפלא, מופיע באור חדש. המן הרשע מצאצאי עמלק, מאותה משפחה. מה עושה המן הרשע? הוא בא ואומר לאחשוורוש, בוא, אפשר לחסל אותם. איך אפשר לחסל אותם? ישנו עם אחד מפוזר ומפוארת בין העמים בכל מדינות המלך. נו, אז מה? אומר לו המן, כך מבאר המהר"ל, אמר לו המן, תשמע,
אתה יודע מתי עם ישראל מוגן? עם ישראל מוגן כשהוא בדד. אם הוא לבד הוא מוגן, מתי הוא לא מוגן? אם הוא מפוזר או מפורד בין העמים, הם מסתובבים בין כל העמים, הם מעורבים בתוכם, לומדים ממעשיהם, אין להם את ההגנה. אומר המהר"ל, זה מה שהוא אמר לו, ישנו עם אחד. מה זה ישנו? יש עם אחד. מה זה ישנו? אומר לו המן, דע לך, הסוד של עם ישראל זה הן עם לבדד ישכון. אבל אם הם יוצאים מההן, אז מה בא אחרי הן? בוו ונון. וו ונון זה כבר לא הן, זה אחד יותר. יש, נו, יש להם אחד יותר מהן. הן זה ה' ונון. כאן ישנו, יש להם נון ובב. אם יש להם נון ובב, אז הם כבר לא בהן. אם הם לא בהן, אין להם את ההגנה. כל ההגנה שיש להם מתי שהם הן עם לבדד ישכון. אבל אם הם הן לא לבדד ישכון, אלא אם ישנו, יש להם נון ובב. אם יש להם נון ובב, אז אפשר כבר לפגוע בהם. כך אומר המהר"ל, אור חדש, עמוד קוף למד זין. רבותיי, נוכל להגיע אל עכשיו לסכם את הדברים. יעקב אבינו הוא מראש צורים. זו הנחלה שהנחיל יעקב אבינו לדורות. כתוב בתורה, בטח בדד אין יעקב. יעקב הוא הסמל של הלבד. הוא הסמל של תחם תחומים, אומר המשך חוכמה. אתם רוצים לדעת עד איפה זה הולך? בואו ותראו. יעקב אבינו כבר עובר את לבן. הוא כבר גמר את גלד. הוא גמר את גלד, הוא עובר כבר את נחל יבוק. הוא מגיע ושכח פחים קטנים. הוא חוזר בחזרה. ויוותר יעקב לבדו ויעבק איש עמו. מתי מגיע שרו של עשיו? מתי מגיע אותו מלאך שבא להילחם איתו? אומרת התורה, כשיעקב היה לבדו. אומר המלאך, אני לא אתן לך להיות לבדו. אני אמוסס את ההגנה הזאת שנקראת לבדו. אני אמוסס את ההנהגה של בדד, בטח בדד אין יעקב. השטן יודע מה הכוח, אז מה הוא עושה? הוא מנסה לפגוע בלבדו. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו. אומרים חז"ל, יעקב נאבק איתו והצליח. הוא הצליח, אבל חז"ל אומרים, בוא ותראה מה היה סגנון המלחמה. על ויאבק מביאה הגמרא במסכת חולין. שתי דעות מה זה ויאבק. אחד אומר ויאבק, אחד אומר ויחבק. המלאך ניסה בהתחלה להיאבק, אחרי זה הוא ניסה לחבק. כנגד היאבק יעקב אבינו עמד. איפה הנקודה? שמתחיל ויחבק, משם מתחיל הצרה. מכאן מתחילה הרגל של יעקב לצלוע. כשנלחמים, יכולים לחוקק חוקים בגרמניה שאסור למול ילדים. שום יהודי לא יעמוד בבעיה הזאת. אסור למול, יעברו בחזרה לאוסטריה, ימולו ויחזרו. יהודים עמדו נגד צרות, צרות לא משוברת את עם יהודי. עם יהודי מעולם לא נשבר, שום גזרה לא תחול על עם ישראל שעם ישראל לא יעמוד בה. מתי עם ישראל נופל? לא בא ויאבק איש עמו, הוא נופל בא ויחבק איתו. שמתחילים לחבק אותנו, שם מתחילה הצרה. יעקב אבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, הצילי נינה מיד אחי מיד עשיו. קודם כל תציל אותי מיד עשיו, הוא הנוכל. אומר החסם סופר, אני לא מפחד מזה שקוראים לו עשיו. אם יבוא להילחם אני לא מפחד. ממה אני מפחד? אומר החתם סופר, מהצילי נינה מיד אחי. כשהוא יבוא כאח שלי, אם הוא יבוא כאח שלי, כאן נמצאת הסכנה. אומר הרדווז, כך ראיתי מביאים בשמו, עם ישראל נחשב כאש, כך אומר הנביא עובדיה, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. אומות העולם, אומר הנביא ישעיהו, נחשבים למים. הוי המון עמים רבים כהמות מים ימים ימיון. אומות העולם נחשבים למים. אומר הרדווז, אש ומים לא מתחברים. איפה אש ומים יכולים להחזיק מעמד? כשהאש נמצאת למעלה והמים נמצאים בסיר. אם יש ביניהם בדידות, יש מה שחוצץ בין המים לבין האש, אז האש גוברת על המים. מה זה גוברת על המים? אם תשאיר את הסיר על האש, המים יתעיידו, לא יישאר מהם כלום. האש גוברת על המים, האש זה כנסת ישראל. מתי היא גוברת על המים? כאשר האש והמים יש ביניהם חציצה. אומר הרדווז, אבל חור קטן בתוך הסיר, אם יש חיבור אחד בין המים לאש, אז המים מכבים את האש. למה? כי המים יש להם כוח בתאוות שלהם, גם לכבות את האש הכי גדולה. עם אלה בני הדברים, רבותיי, בואו נחזור אחורה 3 חודשים.
לפני 3 חודשים עמדנו כולנו בליל הסדר, ועמדנו בהתרגשות גדולה, והיא שעמדה על אבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כתוב בארי הקדוש, שבשעה שאומר והיא שעמדה, יגביה את הכוס, ויחסה את הפת, יחסה את המצה. שאלו רבותינו שאלה עצומה, מה? ירים את הכוס ויחפה את המפה, יחסה את המצה? המצה זה מדאורייתא, הכוס זה מדרבנן. אתה אומר לי לחסות מצה שהאכילה שלה מדאורייתא, ולהרים את היין שהוא מדרבנן? אתה אומר לקחת מצה, תחסה את המצה. תרים את היין, תוריד את היין, תרים את המצה. זה הדאורייתא. אמרו רבותינו יסוד נפלא, ואולי נקדים קודם מה כותב רב ארן ולקין. אומר רב ארן ולקין, אני אגיד לך מה אומר ארי הקדוש. אתה שר ואיש שעמד על אבותינו ולנו, מה עמד? שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. אז מה עמד? הרמנו את הגביע שגוי לא ייגע ביין הזה. כיסינו את הפת שפת לא נאכל פת של גויים. למה? אומרת הגמרא בשבת, גזרו על פיתם ועיינם משום בנותיהם. בוא ותראה מה קרה אצל בולוק ובילום. אמר לו בילם, תביא יין, תשקה אותם ביין. הם יהיו חייבים להשתכר. אחרי זה צריכים לעבוד לפאור. לעבוד לפאור צריכים אוכל. איך העבודה לפאור? עושים את הצרכים על הפאור. יאכלו לחם. אכלו לחם, שתו יין, עבדו עבוד אזורי וחתו בזנות. מה קרה? 200,000 מעם ישראל שילמו את המחיר. מה היה עצה? אומר לו בלעם, תוציא אותם מהבדידות, תוציא אותם מבדד, תחבר אותם לגויים. נגמר הסיפור, אם הם מחוברים איתם, הצלחת. אני בכללות לא הצלחתי, אבל אם תצליח לחבר אותם לאומות העולם, הצלחת. זה ההצלחה הכי גדולה. בליל הסדר אומר רב ארן ולקין, מרימים, ואומרים ריבונו של עולם, זה שלא נתנו לגוי לגעת, גזרו על יינם וגזרו על פיתם משום בנותיהם, היא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. מה מציל אותנו? הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם. למה? יש הבטחה לקדוש ברוך הוא, וישכון ישראל בטח. מתי? בדד אין יעקב. כשאנחנו בדד, אנחנו לא מתערבים בגויים. שאין לנו והתערבו בגויים וילמדו במעשיהם, אז אנחנו מבוטחים ששום אומה לא תוכל לגעת בנו ברעה. אם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא. בלעם הרשע מגלה לנו את הסוד. בלעם הרשע ידע מה סוד ההצלחה של עם ישראל. הבדידות זה שעם ישראל יושב מבחינת בדד. מה התפקיד שלנו בעת הזאת? עד כמה שיותר לבודד את עצמנו. צריך לדעת, נכנסים לתקופה של חופש. השבוע יצאו, מיליון ילדים יצאו לחופשה השבוע. מיליון ילדים מסתובבים ברחובות. עוד מעט תצטרפו עליהם גם בית ישראל. ועוד שבועיים, בעוד 3 שבועות, התחילו גם הם להסתובב. רבותיי, הסכנה הכי גדולה שיוצאים לשוטט בדרכים, אומר לנו בלעם הרשע, הם יוצאים לשווקים, תתקיל להם פשטן, תתקיל להם פשטן, הסתובבו ברחובות, התחילו לראות פשטן טוב. מה הסכנה? טיול אחד קטן יכול להרוס חינוך של דורות. אנחנו לא יודעים עד כמה הדברים האלה יכולים להרוס. ללמד אותנו עד כמה התרבות הזאת של אומות העולם חדרה אלינו. רבותיי, היום עד כמה אנחנו צריכים להישמר, עד כמה הרחוב מסוכן, עד כמה הוא מסוכן לכל יהודי דתי להשתובב ברחובות, על אחת כמה וכמה לאדם ילדים שמסתובבים ברחובות, המראות הם נוראים וקשים. חוץ מזה, התרבות המערבית חוזרת לכאן, דברים נוראים. ממתי שמעתם פה שמות, כל השמות של כל החנויות, הכל באנגלית, שום דבר, הכל זה בקניונים, הכל במילים בלועזית, שום דבר לא נורמלי כמו שפעם דיברו בלשון הקודש. הכל מילים באנגלית, הכל שפה של אנגלית, הכל מדברים איתך בשפת לעז. נועדנו להיות בדעת שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם. רבותיי, גם על הלבוש צריכים להקפיד. הלבוש להקפיד שיהיה כהלכה, השפה שתהיה כהלכה, השמות שיהיו כהלכה, שלא נהיה ככל הגויים בית ישראל, לדעת שלמודד את עצמנו. נמצאים בעת קשה, מבטיח הקדוש ברוך הוא. אם תהיו בבחינת בדד, מבטיח הקדוש ברוך הוא. בטח בדד אין יעקב, נתחום את עצמנו, נסגור את עצמנו, נהיה מבחינת בדד, יזכנו הקדוש ברוך הוא שייתן לנו בטח. אומרים חז"ל,
בגמרא במסכת סנהדרין. אני אמרתי, בטח בדד אין יעקב. לא קיימתם את זה, קיבלנו איך ישבה בדד. ביום ראשון, אם עד אז לא יבוא משיח, יש 17 בתמוז. היום שבו מתענים על חמישה דברים שהראו בו. הכל קרה בגלל מה? אומרים לנו חז"ל, כי לא היינו בטח בדד, לא היינו בטח בדד, התחיל איך ישבה בדד. עד הרבה, ככל שנתנגד לתרבות הגויים, ככל שנהיה יותר דבקים בקדוש ברוך הוא, נזכה לגאולה השלמה במרב ימינו אמן.